שאתם רואים כאן נהפך לשגרה בעיר ביתר עילית. ניסיונות חדירה של מחבלים לשטח העיר. מה החשש העיקרי? שיכנסו לפה מחבלים ויקרה מה שקרה. לא לזה פצצה צורה. עכשיו אמרו שהיה פצצה, זכותם שם. וואו! מרשימם, תעיר עליהם! צדי הפיצוצים הללו מרגישים היטב בעיר ביתר עילית מתחילת המלחמה. העיר החרדית הסמוכה לירושלים. התקשרו לביטחון. בפעם השלישית, מטען מתפוצץ על הגדר הסמוכה לכפר הערבי נחלין. מקבוק תבערה בפעולה. התרחיש לשבעה באוקטובר, אם לא ינקטו פה צעדים רציניים, יכול לחזור על עצמו גם בביתר, ואני מאמין שבעוד הרבה מקומות ביהודה ושומרון, ביישובים מעורבים. כמו שאמרתי, יש פה תצפיות של דמויות חשודות שמתקרבות לגדר. אנחנו לא חשבנו בחיים על דבר כזה שיכול לקרות כמו מה שקרה בשבעה באוקטובר. עד שמראים לנו דבר כזה, אנחנו בחיים לא דמיינו שיכול לקרות תרחיש כזה בשום מקום, בשום מקום בעולם. תחושה של חרדה, יש פה מציאות של איומים לכיוון הכפר הזה שמתבטא בכל מיני צעקות של אללהו אכבר בגגות בלילה, מתבטא בסנבורים של לייזרים. השטח בוער, תושבי ביתר מרגישים זאת היטב כבר 4 שבועות. תראו איך יפה, ערבים הדליקו פה את הכל. תושבי הכפרים הערבים הסמוכים שמזדהים עם ארגון הטרור הנאצי חמאס מנסים ליצור הסלמה בשטח. מאז המלחמה שהבנו שהיה להם הרבה ידע על מיקומים וכתובות וכתובות מדויקות על איפה אנשים גרים, זה בכלל לא מוסיף. וכשאתה רואה אותם, אם זה נהגי אוטובוס שאני חוויתי איומים מהם, ואם זה בסופר, ואם זה בבניינים שהם עובדים ונכנסים, ואתה שומע את המסורים על הבוקר, וזה מבהיל ומלחיץ, ואתה לא יודע מאיפה זה יבוא לך, אז השינה היא לא בטוחה. כל רעש אתה מתעורר, וכשהם עוברים מולך ואתה מסתכל עליהם ברחוב, אתה עובר מעבר חצייה, ואתה לא יכול לעמוד בשום תחושת ביטחון, ובפקק אתה נבהל, ובאמת כל רעש וכל תזוזה מיותרת נורא נורא מבהילה. אני שומע פה אנשים שכל ערב רואים דמויות מוואדי פוקין שמתקרבים לגדר. די ברור לו שמשהו קורה, הוא פנה לצבא, אבל בינתיים אין כלום. דיווח על חשוד. זה מרגיש כאילו זה עניין של זמן עד שחס וחלילה יבדקו אותנו. ואני מאוד חושש מכמה נוכל להגיב אם יבדקו אותנו. בזירה אחת בכפר נחלין, מאות ערבים יוצאים בכל ערב, מתקרבים לגדר ומנסים לפגוע בתושבי ביתר. הג'יבה לנסוע זה הכל השם האבנים. חווינו בשבועיים האחרונים אירועים על הגדר, גם מבחינת בקבוקי תבערה. פה היה מטען, שם היה מטען, למטה יש שם מוצב צהלי, לא יודע אם הוא בכלל פעיל במהלך השגרה. פה קו שלם של תושבים שגרים על הגדר. בשעה 11 בלילה או ב-12 בלילה עולים כולם לדגות וצועקים על האכבר. את הילדים זה לא נותן להם אפשרות לישון. לא רק מבחינת הרעש, מבחינת החרדה. יש חשש אמיתי שתושבים מהכפר יכולים פתאום להתקומם ולהגיע לפריצה כמו שהיה בעוטף עזה ולהיכנס אלינו. אנחנו לא יכולים ולא נביאים ולא יודעים מה הולך לקרות. אנחנו צריכים להיות ערוכים כדי שזה לא יקרה. 80,000 תושבי ביתר אינם מרגישים בטוחים. גם בצירים הסמוכים, זריקת הבקטבים הפכה לשגרה. בימים האחרונים גם היה פה מטעני חבלה ובקטבים, הרבה עשן. זיקוקים, תחושה של באמת חוסר ביטחון. גם היה הרבה פעמים ששמענו פיצוצים, וכשאתה מסתכל מהמרפסת ועובר זמן בעצם, ולא מגיע שום כוחות ביטחון וצבא, והיו פעמים גם שכן, אבל היו גם הרבה פעמים שלא. חצי שעה אחרי הדיווח למוקד, רכב צבאי אחד, וכבאית אחת הגיעה. אני מפחדת לצאת היום מהבית. במפה הזאת ניתן לראות את הפלישה של תושבי הכפר נחלין, בנייה לא חוקית שמקרבת אותם לגדר, והתוצאה היא נקודה מרכזית ואסטרטגית, ממנה הם משליכים בקבוקי תבערה ואבנים לעבר הצירים הסמוכים. אני אגר פה בבניינים פה למעלה. אנחנו כבר תקופה ארוכה שאנחנו חווים פה מהכפר הזה, אם זה זיקוקים לתוך הבתים, בקטבים פה על הגדר, היו פעמים שזה אפילו צמיגים בוערים פה על הגדר. אנחנו לא מרגישים בטוחים כשזה המצב. לא כשהם נהגי אוטובוסים, לא כשהם באשפה, לא כשהם במכולת, בטח לא בתחום הבניין. ברקע המלחמה בדרום ובצפון, העיר ביתר עילית היא אחת מיני רבות שחשה את השטח מבעבע. בעוד כולם עם העיניים לזירות השונות,
כדאי לזכור כי קרוב מאוד לכאן זירה אחת גדולה שמאיימת לפרוץ בכל רגע, ויש לשים לב ולהיערך אליה שלא חלילה נופתע והמחיר יהיה כבד.